נפתח את הדיוואן שעוסק במחקר משותף של נחום ושל מוסטפה, ומתבסס על ספר שהם פרסמו ביחד, בנושא שכותרתו הפרדס האבוד, הפרדסנות הפלסטינית בין 1850 ל-1948. הספר התפרסם ב-Syracuse University Press, ולכבוד לי להציג את הדוברים, פרופסור מוסטפה קבהה, ראש תחום לימודי המזרח התיכון באוניברסיטה הפתוחה, ראש בית הזיכרון והמורשת בנצרת, וחבר האקדמיה ללשון ערבית, וראש ועדת השמות שם, הוא גם הממונה המוסדי לנושאי החברה הערבית באוניברסיטה הפתוחה, וחוקר חשוב. הוא מומחה בתולדות העם הפלסטיני, בהיסטוריה שבעל פה, בתולדות התקשורת הערבית, שהוא פרסם רבות בנושאים האלה, ואני בטוחה שכולם מכירים. העם הפלסטיני, עם בפזורתו, The Palestinian Insiders, Outsiders, Media and Politics in Israel, The Palestinian People Seeking Sovereignty and State, אלה רק חלק מפרסומיו של מוסטפה חברנו, ואני שמחה ומתכבדת גם להציג את דוקטור נחום קרלינסקי, שהוא חבר סגל במכון בן גוריון לחקר ישראל והציונות, באוניברסיטת בן גוריון בנגב, וספרו השני, פריחת ההדר, עוסק בענף הפרדסנות היהודית הציונית, משלהי המאה ה-19 ועד פרוץ מלחמת העולם השנייה. בפעם הקודמת שהוא הופיע אצלנו בפורום הדיוואן, הוא התבונן באופן ביקורתי על המושג הישראלי הייחודי של ערים מעורבות. מאמרו לשלילת המושג ערים מעורבות הופיע לאחרונה בספר בהוצאת האוניברסיטה הפתוחה, שאותו ערך פרופסור קבהה. מחקרו הנוכחי של דוקטור קרלינסקי עוסק בתולדות התחום של לימודי מדינת ישראל, מחקר היסטוריוגרפי, אני מניחה, ואנחנו נשמע על הדברים האלה, בעיקר על הפרדסנות, אבל אני מניחה גם על נושאים שהזכרתי במהלך הסקירה הזאת משני הדוברים שלנו. אז ראשון ידבר פרופסור קבהה כרבע שעה, ולאחריו דוקטור קרלינסקי עוד רבע שעה, ובעקבות זאת נפתח את הדיוואן לשיחה ולדיון. אז מוסטפה, בבקשה, הבמה היא שלך. תודה רבה. בוקר טוב לכולם, סבאח אל-חיר לאל-ג'מיה. בימים קשים אלה, אני מקווה שהאקדמיה תהיה מפלט ומקלט מוגן, שיעזור לנו להידבר ולשמוע אחד את השני ולהחליף דעות ולראות איך אנשים יכולים לצאת מהמצב הנוראי שאנחנו בתוכו חיים. ומקווה שזה יסתיים במהרה. אני אדבר יותר על הספר ועל הדברים מסביבו, ואת האמת, רבים שואלים את השאלה הראשונה תמיד, איך עובדים שני היסטוריונים משני הצדדים של הסכסוך, ואיך מייצרים תוצר שיכול לעבור במגבלות חוקי המשחק ביניהם את זוועות רצונם, ואיך הם יכולים לבטא את העמדות המחקריות של שני האנשים. את האמת, אני פגשתי את נחום בתחילת המילניום הזה, באחד הפורומים של אוניברסיטת בן גוריון, ושם סיפר לי על הפרויקט הקודם שלו, שכתב על ענף ההדרים הציוני, והביע משלת לב שאולי נעשה משהו ביחד על ענף ההדרים הפלסטיני, דבר שהוא בנפשי כל הזמן. עבדנו על זה הרבה שנים, את האמת, גם קיבלנו תמיכה מהקרן הלאומית למדע, חפרנו הרבה,
וניסינו לשחזר, להחיות, דבר שרבים חשבו שהוא חלף מהעולם. וזה לא היה קל. נוכח האסון הכבד שבקד את העם הפלסטיני, ונוכח הניסיונות בעצם להציג תמונה אחרת, להעלים ראיות בשטח, ליצור מציאות חדשה במרחב, וכל הבעיות הכרוכות בכך. בהקדמה לספר אנחנו בחרנו להציג כל אחד איך הוא הגיע לדבר הזה, ומה הדבר הזה אומר לגביו. אני בחרתי להתחיל את דבריי בחלקי בהקדמה, אני רוצה לשתף אתכם בו, ואחר כך אעבור הלאה. בשבילי יפו, לב תעשיית הפרדסנות הערבית הפלסטינית לפני 48, והנמל הימי המרכזי בארץ, איננה סתם עיר רבת שנים ששרידי בניינים עתיקים מעידים על עברה המפואר. היא לא רק כך. יפו היא העיר שעל סיפורי גדולתה, תפארתה, שווקיה העשירים, שפת ימה, מסגדיה, כנסיותיה השוכנים גב אל גב, סמטאותיה הצרות, הרבעים המודרניים החדשים שלה, על כל זה גדלתי. בכפר קטן בוואדי ערה, שנקרא אום אל-קטף. בילדותי התמוגגתי על סיפוריו של אבא, אשר חי ביפו כשזו הייתה בשיא גדולתה. בשנים 1934-1948. משכו אותי במיוחד סיפוריו על הארומה המשקרת, המיוחדת של ריח ברכי הדר, שהייתה אופפת את יפו במעטפת של ריח מבוסם בשיא הפריחה של ההדרים בחודשי האביב. לאבי, דאוד אברהים קבאה, היו 10 גמלים, אשר הובילו פחמים מאזור ודי ערה והרי אל חטף לערים טול קרם ויפו. עם הזמן הוא בטח ביפו חנות למכירת פחמים, שהיו אז מקור אנרגיה חשוב לחימום, לשימוש בתי מאכל למיניהם, למסעדות. את סיפוריו אודות בתי הקפה, בתי הקולנוע והתיאטרון, סיפר לנו בלילות החורף הארוכים. הוא התגאה מאוד, שנפל בחלקו להיות במופעים של הזמרים הנודעים, אום כולתום ומוחמד עבד אל-והאב, כאשר אלה הופיעו ביפו בשנות ה-30 וה-40 של המאה ה-20. את ביקורי הראשון ביפו עשיתי בחברת אבי כשהייתי בגיל 8. התאכזבתי מאוד כשלא מצאתי כמעט מאומה ממה שדמיינתי בראשי. ההסברים של אבא לא היו משכנעים ולא עזרו לי הרבה, כי הם היו קצרים ופעמים רבות עמומים. ביקרנו ביפו ביחד עוד ביקור משותף ואחרון לאחר 11 שנים. הוא גילה אז פתיחות יתר, סיפר סיפורים מפורטים שמעולם לא שמעתי. במיוחד השאיר עליי רושם סיפור היום האחרון שבילה ביפו לפני שנפלה. האכזבה שלי מהביקור הראשון הפכה הפעם לצער וכאב. רגשות אוחזים בי כל פעם כאשר אני מבקר ביפו,
ומנסה לשחזר את אותם מראות, את חיי אותם אנשים, את ריחות השווקים והניחוח המבוסם של פריחת ההדרים. לחקור את הפרדסים העבודים של יפו ושאר ערי ההדרים הפלסטיניות אינו מעשה קל כלל וכלל. זהו מעבר הכרחי מריח הארום המבוסם, האפוף, האופף את הזיכרון העמום, אל עבר אבק המסמכים הישנים, לפרדסים שנגדעו למותג שעבר שינוי זהות ובעלים, למרחבי הפרדסים השוקקים שעברו מתיחת פנים והם נענקים יום יום תחת עול הדחפורים והמחפירים היוצקים כל הזמן יסודות של גורדי שחקים. זהו מעבר מבריחות ובעירות ההשקיה שחלק גדול מהם חרב וחלק אחר סולק כליל מנוף המרחב בלבשו החדש. זו הייתה ההקדמה שמסבירה את מה מביא אותי לחקר הפרדסנות הפלסטינית, לענף הזה שנחשב לענף הכלכלי החשוב ביותר בפלסטין המנדטורית. ענף שמשפחות רבות, גם בערים העיקריות שעסקו בתעשיית ההדרים, וגם בכפרים רחוקים, כמו הכפר שלי, שהביא אנשים לעסוק בענף הזה, אבל לענף הזה היו גם ממדים פוליטיים, תרבותיים, סימבוליים וחברתיים ואחרים. ענף הפרדסנות הפלסטינית התחיל להתפתח כענף רווחי בהתחלת שנות ה-50 של המאה ה-19. בעצם כשבאים ואומר מתי יצאה הספינה הראשונה שהעמיסה פרי הדר שנשא את המותג ג'פה, כמעט כל המקורות מביאים את התאריך, מציינים את התאריך 1852, שמטרת היעד הייתה העיר ליברפול. ומאז ג'פה הפך למותג בינלאומי ברוב ארצות אירופה וגם במרחב הערבי. ג'פה היה בנוסף לזנים הידועים שהיו ידועים קודם, ולנסיה ודברים אחרים, היה זן מיוחד ליפו שנקרא על שמה של אחת המשפחות היפואיות, משפחת שמות, שהיא משפחה גם ביפו גם בלוד, ואפילו אחדים ממנה, ענף אחד עבר לנצרת. והשמותי, הזן על שמה של משפחת שמות, הפך לשם דבר בשל יתרונות רבים שיש לפרי הזה על פני דברים אחרים. עם זאת, פורטוגל בא לציין את בעיקר בערבית בהתחלה את פורטוגל, בעצם חצי האי האיברי, שמנו כנראה באו השתילים הראשונים של ולנסיה, על אף שוולנסיה היא בצד האחר של חצי האי האיברי, וזנים רבים אחדים שבאו ממצרים ומקומות אחרים, אבל השמותי הוא שם הדבר בעניין, וגם יש בו את כל ההיבטים שהזכרתי, גם הפיננסיים כלכליים, גם התרבותיים וגם הסימבוליים סמליים. הענף הזה מלכתחילה
יועד להיות ענף לייצוא. בעצם בשיא גדולתו, רק 20% מהתוצר שווק בשווקים המקומיים, וקרוב ל-80% הוא יצא החוצה. זה בניגוד לענפי חקלאות אחרים, על אף שבענף אחד גם היה לפלסטינים הרבה ייצוא, ענף האבטיחים, ואפילו המילים הקטנים לאורך החוף, אנחנו מוציאים לפחות 3 הנקראים מינה אל בטיח, על כך שהאבטיחים היו תוצר גם ששווק בעיקר דרומה למצרים וצפונה ללבנון בסוריה. אם ניקח את ההיבט הכלכלי ונעשה ככה, להרחיב אותו, אז אמרתי שזה, הענף הזה היה מקור פרנסה לאנשים רבים שעסקו בדברים רבים, לא רק בקניית אדמות ושתילת שתילים של הדרים, לא רק זה היה גם העברה של הפרי לנמל, זה כלל מחסנים בנמל יפו, זה כלל מטווחים, זה כלל אנשי פרסום, משרתי פרסום למיניהם, וכלל ייצור ארגזי עץ, ייצור נייר מיוחד לעטיפת ההדרים, ובכל מקום כמעט, איפה שהסתובבנו, ואנחנו, אני אדבר על המקורות, והשתמשנו במקורות האוראליים הרבה, אחוז גדול בתוך הכפרים הרחוקים, היה קשור בצורה כלשהי לענף ההדרים. העברה, שנים וכל מיני דברים אחרים, גם התחילו להתפתח דפוסים מסוימים של בנייה, כי לשתול ברדס בכפר היה צריך מים, היה צריך לחפור באר, היה צריך להביא מנוע דיזל, מנוע דיזל מביא חשמל, והחשמל משליך על התפתחויות אחרות של הכפר, ולכן אנחנו רואים שבכפרים שתעשיית ההדרים הגיעה אליהם, והעתיקה מיפו לנפת רמלה, שבתקופה מסוימת הפכה לנפה הגדולה ביותר מבחינת שטח, אפילו יותר מנפת יפו, וגם לנפת טולקרם, אלה הם 3 הנפות העיקריות של תעשיית ההדרים הפלסטינית, על אף שבנפת עזה גם היה אחוז לא מבוטל, וגם אחוז קטן בנפת אקו. אבל כשאני בוחן כפרים בנפת רמלה, למשל, קוליה, סרפן דל עמר, סרפן דל חרב, יובנה וכפרים אחרים, אנחנו מוצאים שם התפתחות אדירה בכל המשמעויות, סלילת כבישים, בניינים עם אבן חדשה, אבן ירושלמית או אבן משכם וכדומה. וזה גם הביא משקיעים מערי הפנים. אנחנו רואים את זה במשקיעים רבים שעברו מאזור ירושלים לאזור יפו. הדוגמה היא משפחת אל-חלדי. משפחת אל-חלדי, הסבא רבא של ההיסטוריון רשיד והסבא של ווליד, השייח רגב אל-חלדי, בא והקים בתלריש פרדס, תלריש, למי שלא מכיר את השם הערבי, זה מה שנקרא היום תל גיבורים, הקים שם בית פרדס, וילה ענקית, באר השקיה, ובריכת השקיה, ובעצם משפחת אל-חלדי המפוארת מירושלים, העיקריים, החשובים, המפורסמים מבניה, יצאו מהחווה הזאת של תל-ריש,
אם זה הבנים, אחמד סמח אל-חלדי, היסטוריון, יש חינוך, מקים המכללה הערבית בירושלים, אם זה חסן פחר אל-חלדי, שהיה חבר הוועד הערבי העליון, אחר כך שר בירדן, ראש עיריית ירושלים, וראש ממשלה בירדן, ואם זה ההיסטוריונים המהוללים, ווליד אל-חלדי, בנו של אחמד סמח אל-חלדי, או רשיד אל-חלדי, בנו של אסמאעיל אל-חלדי, הבן הצעיר של השייח רגב, שהיה גם נציג פלסטין, או הוועד הערבי העליון, הוועד המוסד הערבי העליון במוסדות ליד מוסדות האום. אז אפשר להביא גם... אנחנו מתקרבים לסיום של 20 דקות, אז... היכול להיות? אתה רואה? אבל אני מנסה לשמור על הכללים שאתה קבעת, אז... אני מסיים תוך 3 דקות, אני אעבור במהרה, ואני מקווה שאני לא מלא אתכם בפרטים. משפחות מהערים הפנימיות, ניקח למשל משכם, וגם מחברון, מחברון עברו לאזור עזה והקימו את הפרדסים שם, ובאזור בין עזה ליפו, בצורה שהפכו את האזור הזה בין עזה ליפו לפרדס אחד. ומשכם, משפחת נבולסי, משפחת אל-מסרי, שהקימה באזור ג'לג'וליה, אזור... קלקיליה, או משפחת אל-קלקילי שעברה ליפו, אבל בעיקר משפחת הנבולסי שהקימה שטחים אדירים של פרדסים באזור השרון מקלנסווי ועד אום חלד במערב. ולכן בממד הזה אפשר להגיד, הם ביפו התפרנסו מענף ההדרים, קרוב ל-70% מפרנסי המשפחות, אפשר להגיד שאחוז בין 30-50% בכפרים ובערי הפנים התחילו להיות קשורים בצורה כלשהי לענף הזה. כפי שכבר ביטאתי את זה בממד הפוליטי, בני ברדסנים, היו פעילים מאוד בתנועה הלאומית. בדרך כלל, משפחות העיין הבתיקות היו תומכי הנששיבים. הבורגנות, המשפחות בורגניות שעלו למעלה, אמנם הפכו לעשירים ובעלי הון, אבל בדרך כלל הם היו תומכיו של חאג' אמין, תומכי המחנה של מה שנקרא המג'לסיון. ענף ההדרים עזר לרבים מהעיתונים הפלסטינים להתבסס. לפני כן אף עיתון לא החזיק מעמד, עד שבאו פרדסנים ממשפחת אל-עיסא והקימו את פלסטין, ופרדסנים ממשפחת אל-שנטי והקימו אל-דפע, וגם אבו חדרה הקימו על שעב בשנים האחרונות של העיתונאית, על העיתונות היפואית לקראת 1948. בעצם התעשייה הזאת הייתה הגורם העיקרי בריבוד החברתי הפלסטיני, העירוני בעיקר, בתקופת הדיון של המחקר. אני בסוף, אני אתן יותר מאוחר אפשרות לשאול. אני מאוד מציין את שיתוף הפעולה המפרה בין היסטוריון כלכלי להיסטוריון אינטלקטואלי, והחלוקה הזאת הייתה בעיקר כך, ולא חלוקה לא אתנית ולא לאומית ולא דתית. זה עזר לנו הרבה לקדם את הפרויקט של הספר. הפריה הדדית, ואני מקווה שיצרנו משהו שיהיה לו אורך חיים על המדף, יתרום את חלקו ותרומתו
הן בפיתוח חקר הענף הזה והן בפיתוח חקר הממדים הנעלמים של התפתחות החברה הפלסטינית בתקופת המנדט. תודה רבה. תודה רבה פרופסור קבהה על המיקום הטוב של ענף הפרדסנות בחברה ובפוליטיקה אפילו הערבית, ואני מעבירה את המיקרופון אליך נחום, בבקשה, הבמה שלך. תודה רבה. קודם כל אני רוצה להודות למארגנים ולמארגנות שארגנו את האירוע, את השקת הספר, זה כבוד גדול ואני מודה על כך. אני גם רוצה להודות לקהל שהגיע, יש הרבה שמות ופרצופים שאני מזמן לא ראיתי ואני מאוד מאוד שמח לראות. אברי איתמר, ראש אור אלימור פה, בשיר, נפגשנו באוטובוס בירושלים לפני כמה שנים, אז ואחרים שאני לא בדיוק עכשיו רואה עד הסוף, אבל בכל אופן תודה על שבאתם. אני גם רוצה להודות לפרופסור קובי מצר, שאני לא בטוח שהוא פה, על העזרה שלו ועל התמיכה ועל עצה טובה שהוא נתן לנו להסתכל על על הפרוטוקולים של המועצות, של המועצה לשיווק פרדר, ואני אגיע לזה לסוף. מה שאני הולך לעשות זה לתת באופן כללי קווים לספר, יש לי איזושהי מצגת שהכנתי עם תמונות ואיורים, וגם את המסגרת הכללית של הספר וגם היבטים תיאורטיים. באופן כללי הספר מחולק לחלק ראשון שעוסק בשני פרקים שעוסקים בחתך היסטורי, כלכלי, חברתי ואידיאולוגי של העוסקים בענף, מ-1850, כמו שמוסטפה ציין, עד 1950, זאת אומרת, אחרי הנקבה, וכולל מה שקרה בנקבה. לאחר מכן, מה אחד הדברים המעניינים שאנחנו גילינו תוך כדי המחקר, זה היה בועה דו-לאומית שנוצרה תוך כדי מלחמת העולם השנייה, של ארגון משותף של הפרדסנים היהודים והפלסטינים, עד שהחזיק מעמד תוך כדי מלחמת העולם השנייה, עד בעצם אפריל 1948, תוך כדי הנכבה. יש פרק שעוסק בנכבה, והפרק האחרון עוסק בנושא של זיכרון. הזיכרון הפלסטיני של של הענף מצד אחד, וההשכחה של הענף הזה בדרכים שונות בצד הישראלי. זה באופן כללי. עכשיו אני רוצה לשתף אתכם במצגת שלי. אז הדבר הראשון שאני רוצה באמת לדבר עליו, זו הדרך שאני עצמי עשיתי מהמחקר הראשון שלי בנושא הזה, אל המחקר המשותף עם מוסטפה. אז אני גדלתי על הנרטיב הציוני, שמדבר בעצם שהענף נוצר על ידי התנועה הציונית, בעיקר על ידי תנועת העבודה, ופה אחד הפוסטרים היותר איקונים של הנרטיב הזה, רואים פה את הקיבוץ, רואים פה את העדרים, זה פחות יותר עמק ישראל, ראש הים התיכון בעצם, לא, אני חושב, זה עמק ישראל וזו הכנרת, והיהודי החדש שבנה את את הארץ ואת הענף עצמו. תוך כדי המחקר הקודם שלי, אני גיליתי שבעצם, קודם כל, הענף הוחזק על ידי יזמים פרטיים מהמושבות הציוניות, ותנועת עבודה רק נכנסה לזה רק לקראת סוף התקופה של תקופת המנדט, או לקראת מלחמת העולם השנייה, וכמובן מאבק הידוע של תנועת העבודה כנגד הפרדסנים הפרטיים, נגד עבודה ערבית, קצת פחות בעד עבודה עברית. ובהקשר הזה, אקדח שמופיע במערכה הראשונה, שאיריס דיברה על הנושא של הערים המעורבות, אז יורה במערכה האחרונה, ואני ארצה גם להתייחס לקשר שבין המושג הזה של ערים מעורבות, שעכשיו באמת מאוד בוער אצלנו, ובין ענף הפרדסנות. אבל תוך כדי המחקר, אני בעצם גיליתי ש...
כמו שמוסף הציון, שבעצם הענף הזה שלא כך ידוע היה, הענף הזה נוצר על ידי יזמים ערבים, הרבה לפני הציונות, כבר היה ענף מפותח, אנחנו רואים פה תמונה של יפו, מהתקופה מצד ימין, עם הפרדסים ונמל יפו בעניין הזה. אנחנו משתמשים בכריכת הספר בציור של האומן הפלסטיני הידוע, אולי הבכיר ביותר, סלימאן מנסור, פה מצד שמאל. שם העבודה נקרא יפה, ואנחנו רואים שזה בעצם דימוי הפוך לחלוטין לנרטיב הציוני. זה דמות שמסמלת את פלסטין, והוא מושפע, כמו שאומרת לי אשתי גנית אנקורי, שמומחית לתולדות האמנות, וחקרה גם את האמנות הפלסטינית, מושפע מציורים אשוריים, אמנות אשורית, שבעצם מציין את הקשר הכנעני של הפלסטינים למולדת. פה יש השפעה של יחיל שמי על עבודתו של מנסור. ואנחנו באמת מודים למנסור שנתן לנו את הרשות לפרסם את התמונה הזאת בכריכה של הספר. קווים כלליים של הספר שלנו, כפי שאני רואה אותה. הענף, כמו שציינו, נוצר על ידי יזמים ערביים, לבני הציונות. היזמים יהודים מהקולוניות הציוניות נכנסו לענף רק מ-1890. אני רוצה לומר שאנשי המושבות, עד תקופת המנדט, הגדירו את עצמם כקולוניסטים, ושהם גרים בקולוניות. זה היה ענף הייצוא העיקרי של פלסטינה, ועשרות אלפי משפחות משני הלאומים התפרנסו ממנו. ועד 1939 אפשר לומר שהתנהל מתח של תחרות בין הענף הפלסטיני לבין הענף הציוני-יהודי שהתחיל להתפתח בצורה מאוד מאוד חזקה עם ההגירה היהודית תוך כדי תקופת המנדט והכנסת ההון לפלסטינה המנדטורית בתקופה הזאת. מצד שני, היה גם הרבה מאוד שיתוף פעולה שאנחנו לא רואים אותו בתחומים אחרים ביחסים בין שתי הקהילות הללו. היה שיתוף פעולה בשיווק, משום שכל השיווק, בעיקר עד פתיחת נמל חיפה שרק לקראת 1933, או באופן יותר משמעותי ב-35, היה דרך נמל יפו, ומי ששלט בשיווק היו היזמים הערבים, זאת אומרת היהודים היו חייבים מפתח תקווה ומקומות אחרים רחובות, לשווק דרך הענף דרך נמל יפו. היה גם את החלפת ידע, התקיימו תערוכות משותפות של פרדסנים יהודים וערבים ביפו במשך הרבה שנים, והם גם שיתפו פעולה עד 39 בהרבה מאוד ועדות משותפות, למשל בוועדה שנקרא ועדת בידר וועדות נוספות. זאת אומרת, הם הכירו אחד את השני ועבדו בשיתוף. המחקר שלנו, יש לו תפיסה לא קונפליקטואלית, אנחנו סוקרים את המחקר על תקופת המנדט, ואחת הגישות שאנחנו מוצאים שיש גם משני הצדדים תפיסה של קונפליקט, בעוד שיש היום הרבה מאוד מחקרים חדשים, אני לא יכול למנות את כולם, שדווקא מציינים את הרבה יותר את שיתופי הפעולה שהתקיימו תוך כדי תקופת המנדט בין שתי הקהילות. ודבר שני, שהרבה מאוד מחקרים, בעיקר בתחומים הכלכליים והחברתיים, נעצרים ב-39, ואנחנו עברנו עד 1948. התפיסה שלי בכל אופן היא שהציונות היא הייתה קודם כל תנועה לאומית אירופאית, אבל אין שום ספק שימצא מודלים של התיישבות ושל תודעה של קולוניאליזם התיישבותי. אפשר לפטר את זה אחר כך, אבל בזה אין שום ספק. מצד שני, אנחנו גם מאמצים את התפיסה של זקרי לוקמן, שכתב מחקר מאוד מאוד חשוב על התקופה הזאת, על היחסים בין יהודים לערבים, שבעצם הוא אומר, וזה כמובן הגיוני לחלוטין, שלמרות שהיו פה שתי חברות שונות, הן קיימו ביניהן יחסים והושפעו אחת מהשנייה. אנחנו
אומרים שבמהלך המדד, וזה אני חושב מקובל על כולם, נוצרו שתי חברות לאומיות שהן נפרדות תרבותית, אתנית, דתית ומרחבית. ובנושא של קולוניאליזם התיישבותי יש את התפיסה שמקובלת היום בכל המחקר של פטריק וולף, שעסק בעיקר באוסטרליה, שסטלר קולוניאליזם בעצם מטרתו הסופית זה elimination of the native. אז יש פה איזשהו מתח שאנחנו ראינו אותו במחקר שלנו. אם כן, השאלה היא מדוע לא נוצר ענף ציוני נפרד לחלוטין, שבעצם הגישה של הקולוניאליזם ההתיישבותי לא נעצרה באיזשהו מקום דווקא בענף הזה. אז היו מחסומים. אחד זה שהשיווק בשליטה המוחלטת ערבית פלסטינית, ואילץ את הציונים והיהודים לשתף פעולה. הייתה תלות בידע הטכנולוגי וניהולי במקומי הביארי הערבי, שניהל את רוב הפרדסים היהודים גם כן, והיה לו ידע מקומי שהם נעזרו בו, בתלות בכוח אדם ערבי, הישענות על יבול ערבי פלסטיני עבור קואופרטיבים יהודים, ובעצם כולם היו, הייתה להם תפיסת עולם של שוק חופשי, במידה רבה. אז כמו שמוסטפה ציין, יפו הייתה מוקד של מודרניזציה ומונים הכלכליים, ו... מוסטפה, אתה ציינת שאביך בהקדמה לספר שמע גם את עבדל ווהב וגם את אום כולתום, אז אני הבאתי פה כמה תמונות. כללים, באופן כללי התפתחות הענף. פה יש מפה מ-1879 של הארכיטקט הידוע תיאודור זנדל. אנחנו רואים פה את יפו לפני הציונות, זה המקום של הפרדסים, הנקודות האדומות פה, הרבה מאוד זה בעירות. וב-36 אנחנו רואים שענף, אלה הפרדסים היהודים, ואלה הערבים, פלסטינים, שהתפתח בעצם שני ענפים מרכזיים, שהיו פחות או יותר שווים ביניהם בהרבה תחומים. מבחינת החלוקה של הענף, אנחנו רואים שחלק גדול מהבעלות היה כמעט 50% היה של פרדסים קטנים, אבל עיקר השטח, יותר מ-50% היה עם מעט מאוד אנשים, זאת אומרת, יש פה הצבר הון מובהק בענף הפלסטיני, ומידה דומה גם של הצבר הון, זה נותן, התמונה הזאת נותנת, את הגרף הזה נותן את גם שילוב של הבעלות של בעלי הפרדסים יהודים, ואנחנו רואים שפה זה טיפה, הצבר הון הוא טיפה פחות חד, אבל עדיין קיים, שבעצם זה נשלט על ידי קפיטליסטים גדולים. מלחמת העולם השנייה. אז מצד אחד זו מלחמה והשואה, בייחוד בצד היהודי, כמובן הייתה איום מאוד מאוד קשה וטרגדיה מאוד מאוד גדולה, וגם השתתפות של שתי החברות, גם במלחמה לצד הבריטי, בחלק גדול, וגם בצד הפלסטיני קצת פחות, כמו שאנחנו יודעים, אבל בארץ, אז יש מעט מחקר, הייתה צמיחה כלכלית, והיה שיתוף פעולה ערבי-יהודי חסר תקדים, שצריך לחקור אותו יותר. למשל, מפגשים של הערים, של ראשי הערים המרכזיות, אנחנו רואים פה את שבתאי לוי, ראש עיריית חיפה, אנחנו רואים את מוסטפה אל-חלבי, ראש עיריית ירושלים, את הנציב הרולד מקמייקל, עבד אל-רעוף אל-ביטה, ראש עיריית יפו, וישראל רוקח, ראש עיריית תל אביב, ובעוד מאוד הרבה תחומים, חלק מהם תמיר גורן מדבר עליהם בספר החדש שלו, על קשר בין יפו לתל אביב. הענף הפרדסנות נכנס למשבר משום שהייצוא נעצר. וזה המצב שנוצר ערב, או תוך כדי מלחמת העולם השנייה,
ומה שהוקם, מה שהדבר הייחודי שהוקם, זו בועה דולומית של ארגון משותף של הפרדיסנים היהודים והפלסטינים, שניהל את ה... בהסכמה של כל של שתי החברות, של שני הענפים, שניהל את הענף הארצי עד אפריל 48. ובעצם ההתבוננות שלנו בפרוטוקולים של המועצה לשיווק פרי הדר גילתה שבעצם היא הייתה הוקמה כארגון דולומי משותף. אלו שני גופים, Citrus Marketing Board ו-Citrus Control Board. במקביל, הפרדסנים היהודים והפלסטינים והערבים נפגשו ביפו והקימו לעצמם ארגון שהיה מלמטה למעלה. והמשיכו במקביל לעבודה בארגון הרשמי שהבריטים ישבו בראשו, הם המשיכו גם לנהל מלמטה את הענף. זו תמונה של האנשים המרכזיים בענף המשותף, סעיד ביידס משייח מואנס, וזה יצחק רוקח, האיש החזק בפרדסנות העברית בנושא יהודית. מה התנאים שאפשרו את המבנה הדו-לאומי הזה שלא נוצר מקומות אחרים? דבר ראשון, המשבר והייצוב שהביא, דחף אנשים לפעולה קולקטיבית, אנחנו מתבססים פה על תיאוריה של מנסור אולסון, והתקיימו פה תנאים על פי התיאוריה של גורדון, של גורדון אולפורט, בנושא של מפגש בין שתי קבוצות שיש בהם מתח אתני או לאומי, והוא יצר מודל שמשתמשים בו עד היום, איך אפשר, מה התנאים שמאפשרים קרבה בין שתי קבוצות שהן במחלוקת. הוא עסק בעיקר בשחורים בארצות הברית והלבנים. התנאי הראשון הוא שיש קשרים אישיים בין שתי חברי, בין חברי שתי הקבוצות. התנאי השני שלשתי הקבוצות יש מטרות משותפות. עד כה זה התקיים גם בענף הארצי, עד 39. עכשיו אלה התנאים יותר חשובים. הקבוצות צריכות לעבוד במשותף להשגת המטרה המשותפת. אולי דבר מרכזי שיש בעבודה המשותפת, צריך להיות סטטוס שווה לחברי שתי הקבוצות. ולבסוף צריך תמיכה של השלטון, או על ידי החוק, כדי לתת לגיטימציה לפעולה המשותפת. ואנחנו מצאנו שכל זה יתקיים לגבי הארגון המשותף. אבל ארגונים כלכליים, אין להם את ההגמוניה להשתלט על להכריע את הממד הפוליטי, והנכבה הביאה לכך שרוב שטחי הדרים הולאמו, הוחרמו, נלקחו בכוח על ידי מדינת ישראל, והוגדרו כנטושים, למרות שהם לא היו נטושים. אחד הדברים שאנחנו מצאנו זה בארכיון המדינה, שמפקד פרדסי הערבים ב-1948, שבעצם מה שנעשה בו, שמדינת ישראל קיימה מפקד של כל הפרדסים בבעלות ערבית, של אנשים שהפכו פליטים, או פליטים פנימיים או פליטים חיצוניים. זו דוגמה אחת של שם בעל הפרדס, החלקה, מה יש בפרדס, ושאלה האם הוא יכול, אפשר לשקם אותו או לא. אנחנו השתמשנו אלפי שמות של המפקד הזה, שאנחנו השתמשנו במחקר שלנו לנתח את הדבר הזה. אנחנו גם מצאנו שבעלי היהודים שהיו שותפים לפלסטינים בארגון המשותף של המועצות המשותפות, ניסו לשכנע את ממשלת ישראל לתת להם לחזור לארץ ולקבל את רכושם בחזרה. וזה מכתב מ-1950 שהם שלחו
כולל יהודה חורן שהיה מנהל תנובה ויחין, זאת אומרת גם תנועת העבודה, ומשה שרת. משה שרת דוחה, הממשלה דוחה את הבקשה הזאת, אני אקריא רק טיפה מעט שורות. איננו, אני מוקרים בסוף, איננו סבורים שאם יש לנהוג לפנים משורת הדין לגבי איזו קבוצה, הדבר מגיע דווקא לבעלי היכולת שבקרב הפליטים, בשעה שהמוניהם נשארים מופקרים למחסור. יתר על כן, דווקא החזרתם של פרדסנים כרוכה בבעיה חמורה, אשר חזרתם מוכרחה לעורר מיד שאלת החזרת רכושם, ולא לפתוח פתח לתביעות משפטיות הרות סיבוכים קשים. אני מבין היטב כי אתם מייחדים את בקשתכם למספר מצומצם בתכלית של אישים שהיו מהמתונים בקרב ערביי ארץ ישראל ונתנו עדות ממשית למתינותם בשתפם פעולה במשך שנים עם חבריהם היהודים במוסד מרכזי משותף. אולם היתר כניסתם של אלה אי אפשר שלא ישמש פתחון פה לתביעה דומה מצד רבים אחרים. הוא מוכרח ללבות מחדש במחנות הפליטים את התקווה לחזור לארץ ולערער את הלך הרוח של התפשרות עם גזירת ההשתקעות בארצות אחרות אשר כה חשוב לנו להפיצו ולחזקו. אני זוכר שפעם שנה שראיתי את המכתב הזה, זה היה לי מאוד מאוד קשה. אני רוצה רק להגיד מוסטפה שאמרת שאנחנו שני צדים לסכסוך, אני חושב שאנחנו אותו צד של הפיוס. אני חושב שזה אחד הדברים שאנחנו שותפים. זה מעט על נושא של הזיכרון והשכחה. אני רוצה רק לסיים, כי אני מרגיש שאני, אי אפשר להתעלם מה שקורה. אז המפגש האחרון שלי בדיגואן היה בנושא של המושג הזה של עיר מעורבת, שאני מתנגד לו. ובעקבות ההרצאה הזאת, אני הלכתי, התבוננתי במקור של המושג. אז הדבר הראשון שאני חושב, לדעתי, המושג הוא קודם כל מושג שלילי, הוא נגד שיתוף, והוא נגד, הוא התחיל עוד בתקופה העות'מאנית, כנגד עבודה מעורבת של יהודים וערבים, הפרדסנים דיברו על עבודה מעורבת והתכוונו בעצם לעבודה משותפת, אבל בתנועת עבודה הייתה התנגדות לזה במשך המאבק לעבודה עברית. המושג נוצר בתקופת המנדט לציין ערים מעורבות מול שיש בהם יהודים וערבים שגרים ביחד באותו מרחב אורבני, מול מה שהם הגדירו כיישוב יהודי טהור כמו תל אביב והמושבות. והלמ"ס, עם הקמת המדינה, אימץ את זה. אין הגדרה, נניח, איפה יש יישוב חרדי או מעורב כזה. ויש הגדרה, והלמ"ס מגדיר יישובים שהם מעורבים, זאת אומרת שיש בהם ערבים. אבל למשל, בתל אביב יפו יש רק 4% של ערבים, ועדיין זה לא מיעוט ניכר, כמו שלפי הגדרה, אבל עדיין זה מוגדר כיישוב מעורב, אותו דבר נווה שלום, שמוגדר כיישוב דו-לאומי מלכתחילה. והאנשים לא גרו כמעט שלא בשכונות משותפות, אלא באזורים נפרדים. זאת אומרת, הערים הן לא היו מעורבות, אלא ערים מפוצלות או divided, ובאמת במחקר הכללי, זה לא מושג שמשתמשים במחקר הכללי, זה מושג ישראלי ייחודי. ואני חושב שאם נשתמש במושגים של המחקר הכללי, אנחנו נוכל לזהות טוב יותר היבטים של מחלוקת מול היבטים של שיתופי פעולה. אני אעצור פה. תודה רבה. תודה רבה לשניכם, באמת על מחקר מופתי
של הזיכרון ושל הנרטיבים של שתי חברות שונות ונפרדות מבחינה תרבותית, כלכלית וחברתית, ובכל זאת מלמד על הדפוס המשותף שנוצר ביחסים בין שני המגזרים האלה, ואם קראת לזה בועה או מרחב משותף, תודעה משותפת, באמת מחקר שמתבסס על עושר עצום של מקורות, כפי שניכר כאן, וגם על הזיכרון האישי במקרה הזה של מוסטפה, שהיה מאוד מרגש אותך לשמוע, ואהבתי מאוד את המשפט שאמרת נחום על אותו צד של הפיוס. אני בטוחה שיש הרבה נושאים שעולים לדיון מתוך הדברים האלה, מתוך הנושא עצמו, וגם הערה בנושא, הערה נוספת בעניין הערים המעורבות. יש לנו כבר שאלה של מוחמד מסלחה. אנחנו בדרך כלל אוספים שלוש שאלות ומנסים לענות עליהן ככה ביחד כדי לקבץ נושאים לדיון, כדי שזה לא יהיה פינג פונג של שאלה תשובה, שאלה תשובה. כן, נכון. סליחה רגע, אני מושיט יד לקחת עיפרון, בסדר? אז אני מחבר רגע את המצלמה שלי. כן, בסדר, בסדר. אז קודם כל אני פותחת את הדיון, ומוחמד, תרצה לשאול? נפתח המיקרופון, מוחמד. ואחר כך יחיה. כן, מה המצב עושה? אפילו מיקרופונים קשה לפתור. אוקיי, אז אמרתי, קודם כל, מזל טוב על הספר, לשניכם, מוסטפה, נחום, מברוק. אני רציתי לשאול, או להגיד הערה קטנה, לשאול שאלה שמוסטפה נגעת בה בסוף ככה. אבל היא נראית לי נקודה מאוד מאוד מרכזית, מאוד חשובה. בעצם אתה עלית, אם זה באופן ישיר, אם זה באופן עקיב, זה אתה תסביר, יש כאן, בדברים שלכם, של שניכם, יש כאן הפרחה, הפרחה כמעט טוטלית של הנרטיב הציוני לגבי המודרניזציה של הארץ הזאת. זה ממש, זאת אומרת, אני יכול להגיד ש... מהדברים המעטים ששמעתי, שהמודרניזציה של האזור, של פלסטין, של האזור הזה, זה כבר הייתה הרבה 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 לפני שהציונות גם הגיעה לכאן, אוקיי? וגם הרבה כמובן לפני המדינה עצמה, שאחד הטענות המרכזיות שלה שהיא מביאה למודרניזציה של המקום הזה. זאת הערה ראשונה. השאלה שלי היא, לאור זאת, ולזה באמת נגעת קצת מוסטפה, קצת התחלת לדבר על זה, עד כמה באמת הפעולה הכלכלית הזאת, שהיא פעולה מאוד מאוד ענפה, ואפשר לכנות אותה פעולה שהיא מאוד מאוד תעשייתית גם, אוקיי, זה לא פעולה אגררית, עד כמה היא באמת השפיעה על המבנה הריבודי של החברה הפלסטינית. עד כמה היא באמת העבירה את החברה הפלסטינית מחברה שבדרך כלל מציגים אותה כחברה משפחתית, אוקיי? חברה משפחתית שהסדר המבנה שלה והסדר החברתי שלה הוא משפחתי, ובדרך כלל מדברים על משפחות, נששיבי, חלדי וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה, לחברה שהיא באמת חברה פחות משפחתית ויותר מעמדית, יותר מרובדת על פי מה שנקרא באופן כללי ריבוד מודרניסטי. מעמדות של רבדים, אתה הזכרת על מעמד ביניים, בורגנות וכדומה. עד כמה זה באמת ההתפתחות של הדבר הזה באמת העבירה אותה למקום הזה. שוקרן, תודה רבה. תודה. יחיא? יחיא? כן, כן, אני שומע, שומעים, כן? כן, כן, שומעים, מצוין. לכולם. תודה על ההרצאה, לשניכם, תודה על ההרצאה המעניינת. השאלה שלי למוסטפה, בעניין, נגעתי בזה מוסטפה קצת, יעתיק לאפי, בנושא הקשר בין השלטונות המנדט לפיתוחו ולהתפתחותו של ענף הפרדיסנות.
אם היה קשר כזה, הייתי שמח לשמוע כמה מילים על איך זה בא לידי ביטוי, בעיקר בהלכה למעשה. תודה. תודה. שניכם מוזמנים להגיב. פותחים עכשיו את ה... אין עוד שאלות? יש מישהו עוד רוצה לשאול כרגע? לא פנו אליי. טוב. נחום, אתה רוצה להתחיל או שאני אתחיל? לא, אתה תתחיל. טוב. השאלה של מוחמד היא שאלה גדולה מאוד, שהיא נוגעת גם לפלסטין, אבל גם לאזור המזרח התיכון בכלל. שאלת המקרו, האם כל הפרויקטים המודרניסטיים, הרפורמים שקרו במזרח התיכון, הם תוצאה של התפתחות מלמטה, או של מענה על תרבות המערב? זו השאלה הגדולה. אני חושב שמפעלים מודרניים במזרח התיכון התחילו לפני גלי ההגירה היהודית. זה דבר ברור ומוחלט. המפעל של מוחמד עלי, גם המפעל של מחמוד השני, גם המפעל של עלי בק אל-כביר, לפניהם, אברהים באשה, מה שעשה בארץ בתקופת השלטון המצרי, אמנם שלט עשור אחד, גם בהר אל-עומר היו לו תרומות מודרניות, מודרניסטיות, לא מעטות, בכל התחומים, גם בתחום שאנחנו עוסקים בו, המעבר מכלכלה חקלאית של מילוי צרכים של המשפחה הגרעינית, הכפר או הנפה, לכלכלת מונופול ושל תעשייה וייצוא וכדומה, התחיל עם קוטנה, תות, עצי תות לייצור משי ומפעלים אחרים רבים. ולכן אלה דברים רק כדי להראות שהתרומה של המפעל הציוני למודרנה לא התחיל ב-1882. זה היה אחד הגורמים שהשפיע על ההתפתחות יותר מאוחר, וראינו את זה בהדרים, ענף ההדרים, התחרות המתוחה בין שני המשקים. וזה מוביל אותי לשאלה של יחיה על הבריטים. הבריטים ב-39 כפו את שיתוף הפעולה בין שני המשקים. כמובן, תחת הבריטים התפתח הענף בצורה רבה, אבל זה לא אומר בגלל המנדט הבריטי, אלא שנות ה-20 וה-30 של המאה ה-20, זו היו שנות התפתחות תרם, שנות ה-20 בעיקר, תרם המשבר הכלכלי הגדול, והמשק הכלכלי והחקלאי בארץ לא היה מנותק מהמשק העולמי, הושפע בתקופות רווחה וסגסוג, והושפע גם בתקופות שפל שהתחילו ב-1930, אבל בגדול, אין ספק שהתפתחות עצומה, טכנולוגית, שיטות שתילה והשקיה ובכל מיני דברים התפתחו תחת שלטון המנדט, תחת המנהלה הכלכלית של ממשלת המנדט, שבעצם עצבו את הקווים הכלליים של הפעילות כלכלית. אני חוזר לריבוד, לשאלה של מוחמד. היו שני תהליכים של ריבוד. בעצם חיזוק של שכבת האליטה העות'מאנית, שהענף ביפו, בטול כרם, באזור רמלה, וגם משפחות שבאו, כפי שאמרתי, באזור, גם באזור עזה ועכו, לביצור מעמדם, וניצלו את הענף להמשיך עם שיטת הריבוד הישנה.
לעומת זאת, הגידול של אנשים שעוסקים בדבר, היכולת לפרוץ את משחקי הריבוד הישנים, הלכו וגדלו עם הזמן. ושם אנחנו מספרים סיפור של כמה משפחות, אני אתן שתי דוגמאות בולטות. מוחמד שעבן בא ממצרים בסוף המאה ה-19, כי בוגר אזהר, ופתח כותב ביפו, מורה לילדים, עם הזמן התחיל להתרועע עם סוחרי ההדרים, ישב בבית קפה אל-אנשיראח שישבו שם הסוחרים, התחיל להיות מתווך, בנה מחסנים, אחר כך קנה שטחים, ביזור יזור בדז'ן וסלמי. הוא סיים את תקופת המנדט כי בעל הפרדסים הגדול ביותר במרחב, ואחד האנשים המשפיעים ביותר. אז זה דוגמה להתפתחות. דוגמה אחרת, מוחמד עבד אל-רחים. מוחמד עבד אל-רחים, מישהו מכם מכיר את בית הקונסוליה הצרפתית ביפו, זה הבית שלו, בית ענק ששוכן מול הים. האיש גם התחיל מבורגנות זעירה, התחיל להתפתח, בתקופה מסוימת שבר את המונופול של המוסדות הציוניים על ייצור ארגזי העץ, והקים לו שני מפעלים במונטנגרו, והתחיל לייבא לארץ 380 אלף ארגזים בשנה. האיש סבל כמה נקבות בתוך כמה שנים. ב-45 עלה טיטו לשלטון ביוגוסלביה, הלאים את המפעלים במונטנגרו, וב-45 סבל מהנקבה הגדולה, נשאר בארץ, הוכרח לאחר מכן תחת לחצים, ביקשו ממנו להיות אחד הנאמנים של הוואקף כדי להעביר אותם בצורה חכמה, והוא סירב. היו לו התנכלויות, בסוף הוא הזכיר את המבנה, הבית שלו לקונסוליה הצרפתית, ועזב לבירות. אז זו עוד דוגמה של איש שהתפתח, אבל גם משפחות ותיקות, מוחמד, הלכו והתחזקו בנתיב השני של ההתפתחות והריבוד החברתי. האם היה... היו נקודות תפר והתנגשויות ומתחים, כן. נחום הזכיר את אחד המשפחות שעברו מהכפרים לערים והיו חלק מההתפתחות העירונית, משפחת ביידס, כן? של שייח' מונס שעברה ליפו, למנשיה. סעיד ביידס הוא הדוגמה, אבל גם אנשים אחרים של המשפחה הזאת, משפחת אלחוט, שממנה יצא שפיק אלחוט, כן? גם יצאו משייח' מונס, הם לבנונים במקור, ומשפחות כפריות אחרות, שקנו להם מאחזים בתוך הערים, ואפילו הפכו לי נותני טון בערים המרכזיות. הפרק החברתי בספר הוא פרק מאוד מאלף, מאוד מחדש, מאוד מחדש, רואה את התמונה בצורה אחרת ממה שנכתב עד היום על יפו והתפתחותה. גם התפקידים שהכתיב הפרדס, שכבה של ביירי, מה זה ביירי? כן? ביירי זה מלשום ביר. וביירה באה מביר, כן? לחפור באר ולהשקות באמצעותו. תחילה, כל היבולים שהושקו נקראו ביירה, יכולה להיות גם ביירת ירקות, אבל עם הזמן הביירה הפכה כנראה לנחלת מושג ההדרים, כן? הבוסטן של ההדרים. על אף שבחלקים הדרומיים של הארץ, כשאומרים ביירה, מדברים על באר עצמו. לא על הברדס. ועל הברדס קוראים לו בוסטן.
אז הביירי הפך גם לאלמנט חברתי שצריך להתחשב בו, הקים בתוך הפרדס בית צנוע, שעם הזמן התפתח לווילה מפוארת. מי שמסתובב בפרדסים היום, גם באזור נס ציונה, ראשון לציון, ואדי חונאין, עיון קארה, וכל האזור הזה, שרפת דל חרב, שרפת דל עמר, ימצא הרבה בתים שנמצאים על קינם עד היום. גם בית הבאר וגם הווילה המפוארת של הביירי, שהפכה למוסד חברתי משפיע. מי שמכם מחפש את הסיפור ככה, בתוך הוואי ספרותי היסטורי, יש ספר שאני ממליץ עליו מאוד, שגם תורגם לכמה שפות, ספר של סופר מענבטה, נקרא אנואר חמד, שיושב היום עובד ה-BBC ויושב בלונדון. הוא כתב ספר שקוראים לו בערבית יפה תעדו קהוות הסבח. יפו מכינה את הקפה של הבוקר. הקפה של הבוקר. של הבוקר. הניחוח של קפה הבוקר עם נוחוח הפרדסים. כן? ושם כל המוסד הזה, גם שיתופי הפעולה בתוך שתי הקהילות, מדהים, ספר מדהים, שבתחקיר שלו עשה הרבה עבודה, גם היסטוריה אוראלית וגם מסמכים, איש רומן מאוד מאוד, רומן היסטורי מאוד מאוד חשוב. עד כאן. נכון. תודה. רציתי להוסיף שאלה, אם אפשר, לגבי היחס בין העיר לכפר. לגבי ההתפתחות הכלכלית, עד כמה המרכז האורבני מאיץ או מחולל תהליכים של מודרניזציה, גם של שוק מודרני, גם של טכנולוגיה מודרנית, בתוך מה שאנחנו קוראים ההינטרלנד. זאת אומרת, המרחבים שאתם מדברים עליהם, שהם לא ביפו, שעיר מסגשגת, אלא או רמלה, אבל באמת במרחב הכפרי, עד כמה באמת ניתן לבחון את, את התהליכים שמתרחשים שם. ויש עוד שאלות. נחום לא ענה על השאלות הקודמות. נכון, נכון, נכון. כן, לא רציתי ככה להגניב שאלה, אז בבקשה. אני אעשה רק בקצרה, לגבי שאלת המודרניזציה, אני חושב מוחמד, זו הייתה השאלה שלך, יש הרבה יותר מחקרים עכשיו בתחום, בנושא של בנושא החקלאי, שנניח של יובל בן מסעת, על התקופה העות'מאנית, קונסולים פנג'יה ואחרים, ואני חושב שהמחסום היה הון. ברגע שהיה הון, הייתה המראה ללא ספק. אני חושב שתחום אחד שעדיין לא עסקו בו, נושא של מודרניזציה בחברה הפלסטינית, זה הנושא של הערים, יפו וחיפה וירושלים, שם המון היבטים של מודרניזציה מביוב ומים ותשתיות וארכיטקטורה, שהם התפתחו וזקוקים עדיין למחקר. לגבי השאלה שלך, יחיאל, הייתה, הממשלה באופן כללי נתנה להם נתנה יד חופשית לשני ענפים, לאט לאט התחילה יותר לנסות לפקח על מזיקים ומחלות, קצת לפקח יותר על השיווק, הקימו ועדה משותפת כמו שציינתי, ועדת פרי הדר, עד 39. מרגע שהקימו את הארגון המשותף, היה הרבה יותר אינטרס לכל הצדדים לשתף פעולה כדי להציל את הענף. אז הייתה מעורבות הרבה יותר גדולה בהלוואות, בתחומים נוספים. אני אקח את הזדמנות, איריס, ואני אענה לך לשאלה, זו שאלה מאוד מעניינת. אנחנו עוסקים בזה בספר לפי המודל של פונטינן, ויש גם ספר על שיקגו בנושא הזה, של קרונון, אני חושב, שבעצם זה הדדי. העיר ביפו היא קודם כל לשוק, לענף. הענף היה בתחילת באזור יפו, ואחר כך התרחב למעגל הקונצנטרי של, זה המודל של פונטינה, מעגל קונצנטרי של המושבות, והעיר היא, הענף הוא המנוע הכלכלי של העיר, וככל שמתקרבים, ככל שהיישוב החקלאי קרוב יותר
אל השוק, אל העיר, נניח שייח מואנס, מקומות נוספים, יש הרבה יותר, זה הרבה יותר הרווחי להשקיע בשיפורים טכנולוגיים וארכיטקטורה וכו', זאת אומרת זה, זה עניין הדדי, ככל שהענף יתפתח. אפשר לשאול? כן, אני מיד אתן לך לשאול, יש לנו את אברי כרגע ואיתמר. אז בבקשה אברי, ואחר כך מי שביקש, לא קלטתי את השם. יאיר, אוקיי, אז שנייה אחת, אברי בבקשה. תודה רבה, זה באמת מאוד מעניין ומחדש. רציתי לשאול על הארגון המשותף, זאת הראתם מסמך באנגלית, רציתי לשאול אם זו הייתה השפה שבה ניהלו את זה, או שאיך, באמת איך ניהלו את זה מבחינה לשונית, וגם רציתי לשאול אם יש עוד דוגמאות לארגונים משותפים בתחומים כלכליים או אחרים, או לא רק כלכליים. כן, אז בעניין הזה אני אוסיף גם את ההערה של קרן, ששלחה אליי לגבי ענף הדבורנות, בי-קיפינג, שגם עליו יש מחקר, אז אם אתם מכירים תוכלו להתייחס לזה בהקשר של השאלה של אברי, ועכשיו יאיר, בבקשה. אז קודם כל, בוקר טוב למורי ורבי מוסטפא קבהא, אבל השאלה שלי תהיה מופנית, אני חושב, יותר לנחום, כי גם היא מבוססת על ספר של נחום, נחום גרוס. נחום גרוס מציין בספר שלו, לא על הרוח לבדה, במאמר הקצר שלו על הפרדסנות הציונית, הוא כותב מסתבר איפה שברמת הפרט, הפרדס המשקיע, לא הייתה הפרדסנות הארץ ישראלית סיפור הצלחה חד משמעי, לא בשלב התחלותיה שלפני מלחמת העולם הראשונה, ולא בתקופת המנדט הבריטי. איך אפשר להסביר שהפרדסנות הציונית, שאנחנו התחנכנו על האתוס שלה, לא הצליחה מבחינה כלכלית, לעומת ההצלחה, אני חושב, הגדולה, לפי מה שאני שומע עכשיו, לפי מה שאני גם יודע מקריאה של מאמר משותף שלכם, שהייתה הצלחה מאוד גדולה. כלומר, הפרויקט הציוני נכשל, והפלסטיני הצליח. איך אפשר להסביר זאת? אוקיי, תודה. איתמר. טוב, קודם כל, ברכות חמות. אלף מברוק לשניכם, מוסטפא ונחום, על הספר המרתק והחשוב הזה. ועכשיו אני רוצה להציע או לומר משהו שאני לא בטוח ששניכם תסכימו איתו. אנחנו יודעים שנעשו כבר כמה ניסיונות לגשר או להציג זה לצד זה את הנרטיב הציוני או הישראלי-יהודי והנרטיב הפלסטיני, כמו למשל הספר של מוטי גולני ועד אלמנה. אבל אני חושב שאתם עשיתם משהו שונה לגמרי בעצם. קודם אמר בצדק מוחמד שהספר שלכם לא עולה בקנה אחד לחלוטין, או לגמרי לא עולה בקנה אחד עם הנרטיב הציוני המקובל. נדמה לי שהוא גם לא בדיוק עולה בקנה אחד עם הנרטיב הפלסטיני, מהבחינה הזו שהוא מראה את השיתוף, את היחסים המשותפים, ואת התפקיד גם של הערבים וגם של היהודים בפיתוח ענף הדרים ובפיתוח הכלכלה של הארץ. ולכן אני רוצה להציע או לחשוב שאולי יש כאן התחלה של גיבוש מעין נרטיב משותף של ההיסטוריה של הארץ. אוקיי, נכון, מוסטפא, בבקשה. כן, אני מציע ש... אני אענה לתמר, השאלה האחרונה, ונחום, אתה תענה לשאר, על כך שחלקך בסיבוב הראשון היה מועט. אז כדי לפצות ולעשות את האיזון שתמר מדבר עליו. אני ראה, תמר, אני לא ראיתי את עצמי כנציג של נרטיב כלשהו. אני בא כהיסטוריון מקצועי, ואני בהיכרותי לנחום הוא גם כך, ואנחנו ישבנו כמה ישיבות שלקחנו על עצמנו את האחריות לעסוק בכתיבה היסטורית מקצועית, ופחות להיות כבולים במשחקי האיזון.
אני חושב שדבר הזה צריך להוביל אותנו להרבה תחומים של שיתוף פעולה אמיתי בין חוקרים וגם בין אזרחים. לא לעסוק באיזונים, אלא לעסוק בדברים כהווייתם, ויצא מה שיצא. אם אתה רואה בזה יסוד של נרטיב משותף, אני מאוד מאוד שמח שאתה רואה את זה כך, ואני אשמח שתיתן את חלקך החשוב בחקר החברה הפלסטינית, בשירותו של נרטיב אינטגרטיבי זה. קשה נכון. אז אני באמת רוצה, איתמר, אני לא חושב שאנחנו חולקים עליך, להפך, תודה. אני חושב שזה, לא חשבתי על זה בכיוון הזה, אבל אם זה מה שעולה, אז זה מחמאה מאוד גדולה, אז מצטער, אבל לא יכול לחלוק עליך. אז תודה רבה, להפך, מסכים לחלוטין. אברי, שאלה טובה מאוד. ככל שאני יודע, הפרוטוקולים של המועצות המשותפות היו רק באנגלית. פרוטוקולים של הוועדות הקודמות, של ועדת פיידר, היו תורגמו גם לעברית וגם לערבית. מעדויות שונות אנחנו יודעים, למשל היומן של יצחק רוקח וכולי, שיהיו חלק שידעו ערבית, אנגלית ועברית, ודיברו, שוחחו ביניהם בערבית, הם נפגשו בארגון הלא פורמלי, אבל היה תמיד מישהו שתרגם, בדרך כלל זה הרוקח, שהוא ידע את שלוש השפות טוב, אז הוא היה מגשר בין האנשים. וכן, זה שאלה... סליחה, רק רחום, רק סליחה, רק אתה מרשה להכניס הערה? ברומן, הרומן שדיברתי עליו, שני אנשים מופיעים בשמות אחרים, אבל כנראה מדובר גם ברוקח וגם בביידס, ומסתבר שהם עשו הרבה עסקים ביחד, מחוץ לתחום של הענף, אבל קשור מאוד איתו, עשו הרבה רווחים, ועל אף שרוקח היה חבר בהגנה, וביידס היה מקורב לחג'מין דווקא. אז זה גם, זה ממש נקודת ראות מאוד מעניינת, והיו להם הרבה מאורעות חברתיים ביחד, ואני ראיתי את התכתבויות, בעיקר התנהלו בערבית, התכתבויות ביניהם, התנהלו בערבית. בבקשה. לגבי השאלה של ארגונים משותפים נוספים, לא חושב שיש הרבה מחקר על ארגונים החקלאים המשותפים, למרות שהבריטים הקימו את המועצה הכללית החקלאית, ואין כמעט מחקר על זה. אבל אני מטיפה שהסתכלתי על זה, כנראה שהיו כן יותר שיתופי פעולה, אבל בערים המשותפות, או הערים הדו-לאומיות, היו בייחוד בחיפה וביפו במיוחד, אבל גם בחיפה, היו הרבה מאוד שיתופי פעולה. למשל ביפו, העירייה ניהלה פרוטוקולים גם בעברית, על הנציג שהיה מיוחד אל השכונות היהודיות. דיזנגוף היה חבר בעירייה הזאת, וגם נציג של הספרדים. זאת אומרת, זה לא היה ארגון דו-לאומי, אבל בהחלט היו הרבה, גם בחיפה דברים דומים, שבתאי לוי ושוקרי ניהלו ביחד את העירייה בהרבה מאוד דברים. מצד שני, כמובן הייתה גם מחלוקת בסכסוך בתוך המרחב העירוני, אבל בהחלט שם היו הרבה מאוד שיתופי פעולה וקרבה, שאני חושב, ריקחו מעט את הסכסוך. זאת אומרת, חיפה, לתפיסתי, חיפה ויפו ריקחו את הסכסוך, במיוחד יפו, שהותירה למשל להקים שכונות כמו שפירה, פלורנטין ושענן בתוכה, למרות הנרטיב שהרבה פעמים נציג אותה כמשהו מאיים, יפו הייתה דווקא, אני חושב, אזור שריקח את הסכסוך במידה רבה. לגבי השאלה של יאיר, כן, מוסטפה, בבקשה. הערה כאן, עובדה שלא מוכרת לי חלק גדול מהאנשים, דיזנגוף ניהל את עיריית יפו
בתקופה מסוימת היה ממלא מקום של אבו לטיף אל-ביתר, שחלה בצורה קשה, אז לכמה חודשים דיזנגוף היה חבר עיריית יפו וניהל אותה, היה בעצם ניהל אותה כראש עיר לכל דבר. יאיר, נחום גוס היה, זיכרונו לברכה, היה מנחה שלי של הדוקטורט, אני מאוד אוהב אותו, וזיכרון שלו יקר לי, ואני מכיר את המאמר הזה, אני לא מסכים איתו, ואני חושב שהוא הסכים איתי בסוף, אבל הוא, מדי פעם הוא היה לו את ה... לכתוב משהו שהוא קצת יוצא נגד הזרם, כמו למשל חלוקה של תקופות בתקופת המדע ודברים כאלה, והוא היה פייסטי, היה לוחם, אז זה אחד הדברים שהוא תרם, בכיף, נאמר ככה. אוקיי, עוד שאלה? נחום חולק על נחום. מותר לו, מותר לו. תלמיד לא חייב להסכים עם רבו, זה דווקא סימן בריא. הוא תמיד אהב שחלקתי עליו, זה בסדר. אם אוכל לשאול עוד שאלה מתודולוגית, באמת התרשמתי מאוד מאושר המקורות שלכם, איך נעשה איסוף המקורות הדבורים, ההיסטוריה האוראלית, כפי שציינתם? מי האנשים, באיזה אופן הם תועדו הדברים שלהם? רעיונות אוראליים עשינו בהרבה מקומות. חלקם נעשו על ידי עוזרי מחקר, חלקם נעשו על ידינו. ביפו, ברמלה, בטול כרם, הערים המרכזיות של שלוש הנפות שהזכרתי, אבל גם במחנות הפליטים. ומשם גם היה צורך לנסוע לעמאן, כי רוב המשפחות החשובות של הפרדסנות הפלסטינית נמצאות היום בעמאן, בעיקר שלוש משפחות עיקריות, ביידס, אבו אל-ג'יבין ודרהלי, גם ברקת, גם משפחת ג'לאד. גם לשכם נסענו לעשות ראיונות בימים טובים יותר, ובעצם לצורך כתיבת הספר השתמשנו בעשרות ראיונות עומק עם אנשים, גם אלה שהיו בעלים של פרדסים, גם אלה שהיו ביירים, גם אלה שהיו עבדו בהפעלת המוטורים, כן, מנועי הדיזל, גם אלה שהיו גם ספסרים, מתווכים, וגם אלה שעבדו על היכטות והפלוקות שהעבירו את הארגזים המים הרדודים של יפו לעומק הים, ששם הייתה הספינה הענקית שלקחה את התבוזים מעבר לים. אז רשת רחבה, כמובן. עד כמה זה טעם את התיעוד הכתוב שהיה לכם? כי באמת מדובר בזיכרון וגם בזיכרון מרוחק, עד כמה באמת... עבודת הצלבה היא דבר... כפי שאת יודעת, יוריס, אצלי עבודת ההצלבה עם המסמכים היא דבר חשוב ביותר שצריך לעשות אותו כדי לעשות מהמקור האוראלי כמהימן יותר, ומידת ההתאמה הייתה במקרים רבים גבוהה מאוד, ובמקרים מסוימים כמובן, בעיקר המתודה הזאת, דבר שיש לו הד במקורות הכתובים, בעיניי הוא נראה יותר מהימן. דבר שאין לו הד הוא פחות מהימן. ולכן לא כל הראיונות הם ברי שימוש, ולא כולם אפשר להשתמש בהם. צריך לעשות ניתוח תוכן, צריך לעשות הצלבה. זה עבודה מקצועית שמצריכה הרבה, הרבה עבודת עומק. תודה. מספר שאלות נוספות. נשמח לעוד הרוב השאלות, אנחנו קצת כבר לפני סיום,
אבל אם מישהו רוצה להעלות עוד משהו... אני יכול להגיד עוד משהו? כן. סתם, זה באמת, כמו שאמרתי, זה חדש, וזה, אני חושב, אחד הכיוונים המעניינים לחשוב עליו זה הפרדס בספרות העברית, בספרות של ארץ ישראל. כאילו, בעקבות הדברים, אז אני חושב למשל על הפרדס אצל בנימין תמוז, שהוא באמת מקום דווקא משותף. ובכלל, כל, כאילו, זה... זאת, יכול להיות שיש ביטויים, כמו שאמרתי, בספרות של ארץ ישראל, לשיתוף הפעולה בפרדס, שזה לא רק פרדס ציוני. ספינת הדגל בספרות הפלסטינית, בנוסף לרומן שהזכרתי, העבודה המיתולוגית של רסאן כנפני, ארד אל-פורטוגל אל-חזין, אדמת התפוזים העצובים. ויש עוד כמה יצירות, הספינה של ג'ברה אברהים ג'ברה, 30 בתי שיר של מחמוד דרוויש, וכל הדברים האלה נמצאים בפרק שמדבר על הסימבוליזם, שאתם יכולים לקרוא שם פירוט וניתוח שירים והבאת קשת רחבה של שימושים באל-פורטוגל אל-יפאווי כסמל זהותי פלסטיני. הצבע הכתום של האורנג' הוצע פעם להיות דגל פלסטין בסוף שנות ה-30, כן? עם מסגרת ירוקה. ובשנות ה-2000 הייתה תחרות בין בלד שאימץ את הדגל לבין מתנגדי ההתנתקות, שגם ניסו לאמץ את הצבע. ונדמה לי שזה הלך לכיוון ערכאות משפטיות. מי רשאי להשתמש בכתום? זה בעבר לכך, המותג והמלחמה סביבו, זה דבר גם עברילי, ספרות ענפה. היסטוריונים רבים השתמשו בפרדס הפלסטיני לתאר אותו כמקום מחבו של אנשי המרד, כן? הפעילים הלאומיים הפלסטינים, בתיאורים בעברית, כן? והתעלמו לחלוטין במקומו של הפרדס כמוסד חברתי חשוב. אז זה מקום גם להזיז את דברים הצידה ולהביא משהו אינטגרטיבי. תודה. אביפה, בבקשה. השותקת הרועמת עד עכשיו לא דיברה, והתפלאתי למה. מתוך כבוד ומתוך הערכה לעבודה הנהדרת שעשיתם. תודה, תודה. אני מוכרחה לומר שאני ראיתי את כתב היד הזה עוד לפני שהוא יצא כספר, ומאוד התפעלתי גם מהמתודולוגיה, מאושר המקורות, ולדעתי הצנועה, התרומה הכי חשובה שלו מבחינה כרונולוגית, זה הפרק של מלחמת העולם השנייה, שהיה באמת קצת מוזנח במחקר עד עכשיו, ויש בו הרבה הרבה חידושים. אני לא רציתי להעיר, יש לי כמה וכמה עניינים שאני, יש לי שאלות או אני קצת חולקת, אבל אני לא רוצה לקלקל את השמחה, יש לנו מספיק הזדמנויות לדבר, אבל אני בכל זאת מרגישה צורך להביע את הערכה לעבודה הנהדרת הזו, שהיא בעיניי, ומוסטפה ואני עובדים על זה בהקשרים אחרים, שלב מאוד מאוד חשוב בראייה אינטגרטיבית, או במה שנקרא נרטיב על של הסיפור, אני לא רוצה להגיד הסכסוך, אבל של הסיפור של מה שקרה פה בארץ, לפחות בתקופת המנדט. ואם יורשה לי להביע משאלה, זה, אני מקווה שהספר החשוב הזה יפורסם גם בעברית וגם בערבית, לטובת האנשים שגרים פה בארץ, ויוכל לשמש איזושהי נקודה. כלומר, הספר בעיניי הוא לא ספר מסכם, ובמובנים מסוימים הוא מעין אנטיתזה למחקר עד עכשיו, כאן הזכירו את זכרונו לברכה נחום גרוס, שצריך להגיד לזכותו שהוא הניח כאן תשתיות מאוד חשובות, אבל נכון. אני חושבת שהוא עצמו הבין שהמחקר מתקדם מעבר לנקודות שהוא סיכם. לכן אני חושבת שהספר הזה הוא מצד אחד, באמת הוא מציג תמונה אינטגרטיבית ומסכם דברים שעד עכשיו לא סוכמו, אבל אני חושבת שהוא גם פותח
איך לומר, במידה מסוימת הוא מציג איזושהי אנטיתזה לתזה קיימת, ויכול להיות שצריך להתקדם ולהגיע לאיזושהי סינתזה נוספת של, של המחקר כאן לגבי מה שקרה בארץ. אתם מתחילים מ-1850, אני מדברת על התקופה שאחרי מלחמת העולם הראשונה. אז באמת המון ברכות, ואני מקווה שנוכל לקרוא אותו גם בעברית, גם בערבית, ולקדם גם את המחקר, ואולי גם את היחסים בין התושבים של הארץ האהובה הזו. איריס, תרשי לי רק הערה בקשר לעתיד הפרסומים. אז הגרסה העברית תצא ברסלינג, ובמשותף עם סדרת הנהדה החדשה של ספרים על המזרח התיכון. זה בשלבי הכנה מואצים, ובערבית עובדים על התרגום ונושאים ונותנים עם משהו רציני שיכול להיות אשנב לעולם הערבי ולקורא במרחב הערבי כולו. מאה אחוז. סלווה, רצית לומר מילה? אני יכול... כן. קודם כל, ריבה, תודה, ונשוחח גם על הביקורת, אני מקווה בקרוב. תמיד זה מפרה. איפה שתהיי, אני נשב לכוס קפה. שלושתנו, לפני שתצא לבוסטון. אבי, רק רציתי... ואם תרצו, אני ארגן. אבי, רציתי רק לציין, לגבי הערכה שהיא מאוד חשובה, קודם כל שהסיפור של תמוז הוא דווקא קשה, יש שם רצח. אבל סמך יזהר כותב בנוסטלגיה לתקופה הזאת, פחות עם ערבים, אבל אנחנו בפרק על הזיכרון או ההשכחה, עוסקים בספרות, ויותר בשירה בעברית, שבעצם מעלימה את הקיום הזה. למשל, חיים חפר, אין כמו יפו בלילות, יפו הייתה מרכזית, שזה נעלם, או שש כנפיים לאחד של ברטוק, שאומנם זה ירושלים, אבל התושבים שהיו שם קודם נעלמים וכו' וכו'. זאת אומרת, יש הספרות העברית, בעברית בכל אופן, עסקה גם ב... אולי אפילו לא באופן לא מודע, אבל בכל אופן זו התוצאה, שאנשים יתחנכו על זה. טוב, סלווה, כן או לא? רק דבר אחד, ברכות על הספר, מברוק, ובהמשך להערה התומכת של אביבה, בקשר איך אתם ממקמים את הספר שלכם, נגיד, מבחינת ה... הייתי אומרת, הספרים שעוסקים בנרטיב המשותף, לא נרטיב על. זאת אומרת, אני רואה כאן איזשהו פתח לאיזושהי התפתחות גם בכתיבה ההיסטורית על היחסים בין ערבים ליהודים. האם תוכלו להצביע על עוד ספרים שיש בהם כתיבה משותפת היסטורית, מקצועית, כמו הספר שלכם? האם אנחנו כאן יכולים לדבר על איזושהי התחלה של גל חדש? בהיסטוגרפיה של ה... רבותיי, תודה רבה, סלווה, תודה רבה, אביבה. כהערה מסכמת, כדי לא לעורר יותר מדי תקוות, ולהיות ככה צנועים. לא תכננו לפרוס דרך בעניין הנרטיב האינטגרטיבי, אם זה יצא כך, אנחנו שמחים. אנחנו שמחים שזה יהיה מודל, שיוביל אחרינו אנשים אחרים. אנחנו גם פתוחים להצעות בקשר לנושאים מדומים. כפי שאמרתי, חקר הנושא, העבודה המקצועית, הם תמיד היו סימן הדרך בפנינו. התאמצנו, לא היה קל, יצא מה שיצא. אם זה אינטגרטיבי, מצוין. אם זה מכעיס את שני הצדדים, אז אני חושב שזה מצוין. ואם זה מרצה את שני הצדדים, גם זה מצוין. תודה רבה לכם שהשתתפתם, אני מאוד שמח, תודה רבה לכל אלה, ובתקווה, בהנחה שזה היה ספר פורץ דרך בתחום הנרטיב האינטגרטיבי, שכן ירבו מחקרים כאלה. תודה רבה. תודה רבה. תודה, אני ממש מודה לשניכם על באמת על הדברים המאוד מרתקים, וגם על
הפניות הרבות לספרות, לשירה, לאומנות של סימן מנסור, לאנואר חמד, לסיפורת העברית, אני חושבת שכל אחד מאיתנו יכול לקחת מעבר למה ששמענו כאן, גם הרבה מאוד הקשרים שאפשר לחשוב עליהם ואפילו ליהנות מהם. אז הרבה תודה למי שהשתתף בדיון, למרצים ולכל מי שהיה כאן. תודה ולהתראות.